שלום, היום אני אראה לכם את השדרוג של הקייס שלי, של הקסמים. אז נפתח אותו. כפי שאתם רואים, כל זה לא היה. אז בואו נתחיל. כאן יש לנו עטים כאלה שרושמים אותם על קלפים. כאן יש טוש רגיל, עיפרון, עט שמשפריץ דיו, דיו שכאן, ואת העט שנתקע בשטרות ודברים כאלה. כאן יש את המקל קסמים, כאן יש את הדילקס, האור קוראים לזה גם. כאן יש עוד כמה טוטים שהכנתי, הריזינג קארד, קלף עולה כאן, והדיספיר קארד קייס, שהחבילת קלפים נעלמת בתוך זה, אני הכנתי. ויש כאן גם את הבחירה של הדילר שאני הכנתי, Choice of Dealer, גם אותה אני הכנתי, וגם הול, שיש חור בקלף שאני מזיז אותו הכנתי. כאן יש זה, שזה מבוסס על המולטיפלייר באטר, משהו כזה, כאילו שהבקבוקים מתרבים. כאן יש לי לולה בלתי נראית, רואים אותה במצלמה, אבל ברגיל אפשר לעשות את הבקבוקים שלא יראו אותה. מה עוד? חבילה שאני הכנתי, וזו חבילת קלפים חדשה מקרטון, חבילה מפלסטיק, חבילה מקרטון, אינביזיבל דק, שתי חבילות קלפים רגילות, כמה קלפים מיוחדים, וסופר דק, חבילת גימיק, קלפים מיוחדים, חבילה שמעלימה קלפים, אולטימוטי, קלף כפול מהחפר קלף, וואו, שאני הכנתי, כל מיני דברי ספוג, וכל הקלוז-אפ שהראיתי לכם, כל הדברים של הקלוז-אפ. זה השדרוג, ואני גם הכנתי לא מזמן את התיבה הזאתי שמעלימה דברים מנייר. אני אולי אעשה עוד מעט מקרטון, ותודה רבה.